יש לנו על הפסוק מי ומי ההולכים, אומר החתם סופר, כאן פרעה ביקש פירוט של כל היוצאים, כאילו לאשרר, לתת אישור לזה, ואז משה רבנו מפרט ואומר לו, בנערינו וזקנינו נלך, בבנינו ובבנותינו, בצאננו ובבקרינו. כאילו משה רבנו מבקש את האישור של פרעה כדי לצאת. אומר החתם סופר, מסתבר שלא היה ניתן לצאת ממצרים ללא אישור של פרעה, ללא הסכמתו. הראיה שהיו 3 ימי חושך, 3 ימי אפלה, שבהם יכלו ישראל לצאת נגד רצונו של פרעה, ולא יצאו. סימן שהיה צריך הסכמה. למה? אומר חתם סופר, ייתכן, כמדומה לי הוא אומר, שנשבעו לפרעה בלי למרוד בו. דהיינו הם היו מחויבים לשבועה שלא למרוד בו, ואולי כבר זה היה כלול בשבועת יוסף לפרעה, שיהיו ביתו נאמנים למלך, לדורות. לכן היה חייב את האישור של פרעה. שואל על זה החתם סופר, אבל כל זה איננו שווה לי, שהרי ההסכמה של פרעה הייתה באונס, שהרי כפינו עליו את היציאה, הוא נאלץ לשחרר אותנו בגלל המכות, והרי קיים עלן בהלכה, שתליו ויהיב אין מתנתו מתנה, יש לנו תליו וזבין, תליו ויהיב. תליו וזבין זה אדם שאני מכריח אותו למכור לי משהו, אז להלכה, למרות שהכרחתי אותו, כפיתי אותו, כיוון שהוא מקבל כסף, אז אגב זוזה ואונסה גמר ומקנה, אבל תליו ויהיב, לתת מתנה סתם, אין, האונס לא מועיל, והמתנה לא מתנה, ככה נפסק שולחן ערוך או של משפט. אומר החתם סופר, כל זה נכון בסתם אונס, אבל באונס מיתה, כולם מסכימים, כיוון שהוא חושש שמו ימות, אז אדם מוכן לתת עבור שלא ימות, הוא מוכן לתת את כל מה שיש לו, והוא מסכים לזה, והמתנה נקראת מתנה. והואיל וכתוב שם, כי אמרו כולנו מתים, לכן שחרור ישראל ממצרים היה בכפייה, אבל תמורת החיים שלהם, ובזה זה מועיל.